עוף בחיפושים של בת מלך. כי יש את, יש את הרוטינות היומיומיות שצריך להמשיך. אז מה שהבנתי, אז מה השאלה? שילוב בין החיפושים. אני הבנתי, אבל מה השאלה? אתה אומר, נגיד שמחפשים נפט, אבל תוך כדי שמחפשים נפט, אתה צריך לעשות הפסקת אוכל. בדיוק. אז מה השאלה? איך לעשות את המעבר הזה בצורה יותר חלקה? להיות מחובר גם, להיות מחובר גם בחיי יום-יום בצורה יותר מהירה, שזה לא יעבור בהדרגתיות. שמה? זה לא ייקח זמן להגיע לחיי יום-יום. ולהתחבר ל... טוב, בוא נתחיל משהו. לחשיבה רגילה בתוך השכל. הוא שואל, ברגע שאתה יושב עם עצמך וחופר לעצמך שאלות לא הגיוניות, איך אחר כך אתה חוזר לתפקד ביום-יום ואיך אתה עושה את המעבר הזה יותר חלק? יותר מהר. זה מהות השאלה, נכון? בוא נתחיל מהראשון. אתה אמרת שמחפשים את בת המלך והיא נמצאת מחוץ לשכל, אז אם מחפשים אותה מחוץ לשכל, אז מה ההיגיון בלחפש דברים של שכל? נגיד לדוגמה, מנה אומר, איך אני יכול לאהוב את עצמי יותר? איך אני יכול להצליח בחיים יותר? זה שאלות של שכל. כאילו, זה עדיין אתה בתוך קוביה של שכל. אבל אם אתה מנסה להגיע למוחלט, המוחלט נמצא מחוץ לשכל, אז כאילו, מה זה קשור לאיך אני אוהב את עצמי? או כאלה, נכון? כן. אני מרגיש שזה בטל. אני מרגיש שזה בטל וזה... אתה שאלת את השאלה, זאת השאלה, נכון? מה התשובה? בוא ננסח את השאלה שלו אחרת, מה? אם הוא נכנס עמוק בשכל, מגיע לגבול. הוא שאל שאלה, הוא שאל שאלה, האם השאלות של איך אני אוהב את עצמי, איך זה וזה וזה וזה, האם זה נוגד את הסוף שאתה רוצה למצוא את בת המלך? זה מה שהוא שאל, נכון? איזה תשובה אני הולך לתת לו? מה אני הולך לתת לו? איזה תשובה? זה לא בדיוק נוגד. איזה תשובה אני הולך לתת לו? שאין הבדל. מה, תיתן את כל האפשרויות? אז בוא ניקח את השאלה שלו, בוא ניקח את השאלה שלו ונעשה לה המרה. אתה יודע, אני מסביר לך איך אני מוצא את התשובה. לוקח את השאלה שלך ועושה לה המרה. אני אצא, מה מהות השאלה שלו? מהות השאלה שלך היא, האם מחויב שכדי למצוא את בת המלך, האם מחויב לעבור דרך השאלות הקטנות? או שאולי, האם מחויב שזה בכלל תהליך הפוך? נכון? אתה שואל, האם מחויב שכדי למצוא את מה שיש מחוץ לשכל, חייבים לעבור בשכל? או שאולי זה בכלל מחויב הפוך, שככל שאתה ממשיך להתבחבש עם השכל, אתה בכלל מתרחק מהאין שכל. נכון? זה מהות השאלה בעצם. כי אם נגיד שמחויב שכדי להגיע לאין שכל צריך לעבור בשכל, מצאנו את התשובה. אם נגיד שמחויב שזה סותר את זה, גם מצאנו את התשובה, נכון? כן. יפה. אז בעצם במילים אחרות שאלת אותי על משהו, האם הוא מחויב? בעצם לקחתי את השאלה שלו, הפכתי אותה להאם משהו מחויב. עכשיו, אני ישר שואל את עצמי, אוקיי, בוא נראה אם זה מחויב. האם ההגדרה של מה שיש מחוץ לשכל סותרת את ההגדרה של מה שיש בתוך השכל? אבל כדי לדייק... היינו אפשר פשוט לקפוץ ישר לשורש ולהתעסק שם, ופה בחיים... אבל מה זה להתעסק שם? אבל מה זה להתעסק שם? איפה זה שם? שאם זה מחוץ לשכל, גם אין שם. טוב, בכל מקרה התשובה היא כזאת. הוא שואל אותי שאלה אם משהו מחויב. כשמישהו שואל שאלה אם משהו מחויב, התשובה חייבת להיות, אם זה לא מחויב מצד ההגדרה, אז התשובה חייבת להיות שזה גם וגם. שמהביתים עושים את זה ככה, מביתים עושים את זה ככה. מביתים עושים את זה לא משנה. זה חייבת להיות התשובה הזאת, כאילו עכשיו אני רק מוצא לך את המילים, אבל זה התשובה, זה המבנה. הוא שואל האם כדי לצאת מהשכל, האם תחיים, ואתה, יש לי, הוא נגיד אומר, אני רוצה, השאלה שלו, יש אנשים ששואלים את השאלה שלו אחרת, הם שואלים ככה, האם אני מחפש את האמת המוחלטת, אז מה אני ממשיך להתעסק לי עם אמיתות יחסיות? הרי אמיתות יחסיות הן כאילו לא מוחלטות. כן. אוקיי, אז מה האמת? אז בבית מסוים, זה נכון. בבית מסוים זה נכון, אם אתה רוצה את המוחלט, ואתה רוצה את המוחלט, אז ככה, אז אם אתה רוצה את המוחלט באופן יחסי, זאת אומרת, אם אתה מאוד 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 רוצה להגיע למוחלט, אבל לא בלב שלם, אז מהצד שאתה לא רוצה להגיע לה בלב שלם, מהצד שאתה לא רוצה להגיע לה בלב שלם, אתה ממשיך להסתסק פה עם העניינים, מהצד שאתה רוצה להגיע לה בלב שלם, אתה הולך רק עליו. עכשיו,
אז אם אתה תרצה את המוחלט בלב שלם, אם תגיד אני בלב שלם רוצה את המוחלט ואך ורק את המוחלט, באותו רגע אתה תפסיק את כל ההתעסקות שלך עם כל הדברים, ואתה תתעסק רק ב... מה תתעסק? חיפוש בת מלך. לא נכון. למה לא נכון? כי אם אתה תרצה את המוחלט בלב שלם, באותו שנייה אתה תגיע אליו ונגמר המשחק. אם אין אפשרות שאתה רוצה את המוחלט בלב שלם, ואתה ממשיך לחפש אותו. אם אתה רוצה את המוחלט בלב שלם, באותו רגע אתה מקבל אותו. עכשיו, המוחלט הוא לא משהו שאפשר לדבר עליו, שאפשר לחפש אותו, שאפשר לחשוב עליו, אין מה לעשות אותו. אם הגעת אליו, יש לך אותו ונגמר המשחק, אני אסביר. מה זה לחפש את בת המלך? כאילו, אתה אומר, אם אתה רוצה את האמת המוחלטת בלב שלם, אז כבר אין מה לחפש יותר, כי אין שם שום שכל. אם אתה נגיד אומר, מעכשיו אני מחפש רק את האין שכל, אוקיי, אז אין אפשרות לחפש את זה, כי אין אפשרות בשכל לחפש את האין שכל, כי זה הפכים. עכשיו, אלא מה? שהמציאות היא שאתה לא באמת בלב שלם רוצה את המוחלט. אתה גם רוצה אותו. אבל בלב שלם, אתה באמת רוצה אך ורק אותו? לא, אתה גם רוצה את היחסי. ולכן, אז באופן יחסי, אז אומרים לך, תחפש יותר את המוחלט, תתקרב אליו. אבל יש פה עוד היבט מסוים. השאלה היא, איפה המוחלט הזה נמצא? האם המוחלט הזה נמצא מחוץ לחיים שלנו או בתוך החיים שלנו? היבט מסוים, זה לא קשור בכלל לחיים שלנו, זה משהו מופשט, אבסטרקטי וזה וזה. ובבית הזה אתה צריך לעשות את כל העיסוקים שלך ולהתעסק רק בלמצוא למה אתה חי, נניח. אבל יש היבט אחר שאומר שהתשובה לשאלה למה אתה חי, השכל שנותן את התשובה לשאלה למה אתה חי, הוא מסתתר בתוך התשובה לשאלה איך מייצרים נעליים. זאת אומרת, אם אתה תבין יותר טוב איך מייצרים נעליים, אתה תגלה שכל מסוים שייתן לך תשובה לשאלה למה אתה חי. מה זה? לא סותר בכלל. וזה גם תלוי, וזה גם קשור למה שאתה שאלת בשאלה השנייה. אתה בשאלה השנייה שאלת, אמרת רגע, איך אפשר לעשות את המעבר יותר בקלות מהחיפוש הרוחני לגשמי. אבל מה האמת? שזה עוד פעם תלוי איך אתה מסתכל על דברים. אם אתה חושב שהרוחני הוא מנותק מהגשמי, אז אתה בקונפליקט. אז אתה פתאום נהיה משוגע, ואתה פתאום צריך לחזור לפה, ואתה פתאום חושב לא בהיגיון, פתאום צריך לחזור לפה. זה בעיה. אבל מצד שני אתה יכול להגיד, אני עוזב את הרוחני, אני מתעסק רק בגשמי, נגיד אפילו רק בגשמי, אבל אני עושה את זה בצורה מושלמת. מושלמת, לא חצי חצי, מושלמת. לדוגמה, נגיד בן אדם אומר, אני לא רוצה, נגיד ככה, בן אדם אומר, יש לי שעות ביום שאני רוצה להרוויח כסף, ויש לי שעות ביום שלא אכפת לי מהכסף, אני הולך לחפש את עצמי, נניח. אבל אני אומר לך, תעשה אחרת, תגיד לעצמך, אני עוזב את החיפוש הרוחני. לא אכפת לי למה אני חי, לא אכפת לי מה משמעות החיים, לא אכפת לי יש, לא אכפת לי כלום, אכפת לי רק דבר אחד, איך עושים כסף, אבל אתה מתלבש על הסיפור הזה של הכסף ברמה שאתה מוכן לתת הנשמה שלך בשביל לעשות כסף. הכל אתה עושה למען הכסף, אתה רוצה להבין איך עובד כסף, במה תלוי כסף, איך נוצר כסף, מה נוסחות להרוויח כסף, הכל ברמה שאתה אומר שאתה הולך לדעת הכל, שלא יהיה אפשרות בעולם שיש דבר אחד על כסף שאתה לא תדע אותו. הכל, אתה רוצה לדעת איך לקוחות חושבים, איך משכנעים אותם לקנות מוצרים, איך אתה יכול להוציא כסף מאנשים, איך אתה יכול לשלוט בכסף בעולם, הכל. רק כסף, עזוב אותך, אין רוחניות, רק כסף. אבל עד הסוף תלך על כל הקופה. אתה אומר, אני אוהב כסף, אני רוצה שכל הכסף שבעולם יהיה שלי. הכל, שלא יהיה אפילו שקל אחד ברחוב שמסתובב, שלא יוכלו להדפיס ביטקוין, שאפילו הכסף החדש שהולך לצאת לאור גם יהיה שלי. הכל. עכשיו, אם אתה הולך על זה עד הסוף, בשביל להבין עד הסוף איך להשיג כסף, אתה גם צריך להבין הכל. בשביל להבין, אם אתה אומר, אני הולך על הכסף עד הסוף, אז אתה עכשיו צריך להבין איך המוח של אנשים חושב, ומה המשמעות שלך, איזה משמעות הם נותנים לחיים שלהם, ואיך הרצון שלהם עובד, ואיך המחשבות שלהם עובדות, ואיך העולם עובד, ואיך החוקים עובדים. בכל מקרה, הגענו לאותו מקום. אלא מה? שרוב האנשים הם סוג של לוזרים. למה לוזרים? כי גם כשהם הולכים להרוויח כסף, הם לא עושים את זה מסודר. הם עובדים כזה לפי מה שרגילים, לפי מה שהם מאמינים, אבל אף אחד לא באמת אומר, אני עכשיו אבין את זה עד הסוף, את המנגנון, אתה מבין? ואז לכן נראה להם שיש סתירה בין הדברים, אבל אין סתירה בין הדברים. אם אתה תיקח כל נושא עד הסוף, תכף דוגמה, נגיד שאתה עובד בלייצר כיסאות.
אני אומר לך, תעזוב את כל החיפוש הרוחני, תתמקד רק בדבר אחד, איך מייצרים את הכיסא המושלם. אז אתה אומר, טוב, מה זה מושלם? מושלם פירושו שהוא הכי נוח. אז בוא נראה איך עושים כיסא הכי נוח, בוא נבין מה זה נוח, בוא נבין מה גורם לאנשים שלהם נוח. אז אתה כבר עכשיו צריך לחקור, אוקיי, מה עושה לאנשים נוח, מה עושה לאנשים טוב. אז למה הם רוצים את זה, למה הם לא רוצים את זה, נגיד. עכשיו נגיד, אתה אומר, בוא נעשה את הכיסא המושלם, מה זה הכיסא המושלם? שהוא גם יהיה הכי זול. אוקיי, אז בוא נראה גם איזה חומרים, או מה זה זול, או בוא נראה, או מה זה הכיסא הכי טוב, גם הכיסא הכי מרגש, אז בוא נראה מה גורם לאנשים להתרגש. או הכיסא הכי טוב, שגם אף אחד לא יכול לגנוב לך את הרעם שלו, אז בוא ננסה לראות איך אני יכול לשמור על הרעיון, וכאילו איך המוח של אנשים חושב, איך אני יכול למציא משהו שלעלו עליו. בקיצור, בשביל ליצור את הכיסא הכי טוב, אתה צריך להיות אלוהים. תגיד, מה אני בא להגיד? שאין סתירה בין הדברים. זה הכל תלוי ממי אתה לומד. אם אתה לומד ממורים רוחניים במרכאות, שהם רואים קונפליקט, אז אתה בקונפליקט באמת. אבל אם אתה לומד ממישהו שומך, לא משנה מה אתה עושה, רק תעשה את זה הכי טוב. לא הכי טוב שאתה יכול, הכי טוב שאפשר בעולם. אתה הכי טוב שאתה יכול זה קטן. הכי טוב שאפשר בעולם. לא יודע מה אתה עושה, תעשה את זה הכי טוב שאפשר בעולם. שאף אחד בעולם אף פעם לא יכל, לא יוכל ולא יוכל לעשות את זה יותר טוב. אם אתה עושה את הדברים ככה, אתה יכול לעזוב את כל החיפוש הרוחני. כי חיפוש רוחני בסופו של דבר זה להפיק את הטוב האינסופי מכל דבר. אתה אומר, אני רוצה להיות ה-100% של עצמי, אלוהים. בקיצור, אין סתירה בין הדברים, אתה מבין? תלוי איך אתה מסתכל עליהם. אני הייתי במקום הזה מספר שנים. באיזה מקום? במקום של... טוב, לא הייתי, אתה יודע, לא הגעתי לרמות של קיצוניות כמו שאתה עכשיו תיארת. אז לא היית במקום הזה. הייתי במקום דומה. כולם נמצאים במקום דומה. במקום דומה. כולם נמצאים במקום דומה. שהצבתי לעצמי מטרה מסוימת. כולם נמצאים במקום דומה, אבל אף אחד לא הולך עם זה בהקצנה. העניין... אתה הבנת מה אמרתי? אני הבנתי, הבנתי. אני שואל... אנחנו חרגנו מהנושא. ממה שאני מצאתי, שברגע שאני מתעסק רק בזה... בזה במה? בהליכה למטרה המסוימת הזאת, ואפילו אם אני עושה את זה בצורה מסודרת, מה שקורה אחר כך, ש... עוד פעם יש לזה מחיר של, של, של דברים אחרים. יש מחיר של חיי יומיום, של... אין בעיה, אז תעשה את החיי היום אבל הכי טוב שאפשר. אין בעיה, אז תתמקד באיך לעשות את החיי היום הכי טוב שאפשר. הכל מתוכנן, הכל מתוקתב. שמעת? תקשיב, תעזוב את החיפושים הרוחניים, תתמקד רק בדבר אחד. איך אתה עושה את החיי היום הכי טוב שאפשר. לא, זה, הכי טוב שאפשר. אוקיי, בוא ניקח דוגמה. אז אתה בכל מקרה בשביל לעשות את החיי היום טוב הכי טוב שאפשר, אתה בכל מקרה צריך להיות מאוד חכם. אז זה מביא אותך לאותו נקודה, אז אותו דבר. תראה, יש חיים. בחיים האלה, החיים האלה זה סוג של משחק. כדי לנצח את המשחק, אתה צריך להבין את החוקים. נכון? אתה נגיד אומר, אני רוצה לדבר עם אנשים, צריך להבין את החוקים. איך הם חושבים, איך הם מבינים, מה הרצונות, מה המחשבות, צריך להבין את זה. כל פעולה שאתה עושה, ככל שאתה יודע יותר על העולם, אתה תעשה אותה יותר טוב. ברגע ש... סתירה בין מה למה? אני רואה סתירה במה שאתה עכשיו תיארת. מה תיארתי? מה שתיארת זה להתמקד במשהו אחד מסוים ולהשקיע את כל המאמץ בו בצורה מאוד מסודרת. לא, לא, לא. ולהיות בו הכי טוב. לא, אבל מה באתי להגיד? אתה לא באמת צריך את זה. אני באתי להראות שאני סתירה. אתה לא חייב. אבל אל תחשוב שיש סתירה, כי מצד האמת אין סתירה. אתה לא חייב כלום. אני רק אומר משהו אחר. אל תחשוב... שיש סתירה בין החיפוש הרוחני לחיים הגשמיים. אין סתירה. יש סתירה רק למי שלא מצא את האמת. מי שלא רואה את האמת המוחלטת חושב שיש סתירה. הוא אומר לך, לא, איזה רוחניות זה גשמיות. אבל מצד האמת אין סתירה. אני גם אסביר לך למה, גם הסברתי את ההיגיון. כל פעולה גשמית בעולם, בשביל לעשות אותה באופן מושלם, אתה צריך להיות הכי חכם. זה אותו דבר, לא משנה מה, אתה מדבר עם בחורה. אתה אומר, אני רוצה שאני מדבר איתה לעשות את השיחה המושלמת. בשביל לעשות עם בחורה את השיחה המושלמת, אתה צריך לשאול את כל השאלות הפנימיות. איך עובד הרצון שלה, איך עובד התחושות שלה, איך עובד הרגשות שלה. הגענו בדיוק לאותו מקום מזה שאתה רוצה לעשות את השיחה המושלמת. ובסוף אתה מגיע לאותו מקום.
ובשביל להבין אותה אתה צריך להבין את עצמך, ולהבין את עצמך צריך להבין את המוח של עצמך, זה אותו דבר. או במילים אחרות, מה שאני בעצם בא להגיד לך, אין סתירה בין הרוחני לגשמי. אם אתה רוצה להתקדם, תעמיק כמה שיותר בדברים, תעמיק בהם, זה לא משנה במה בכלל. לדוגמה, נגיד שאתה נגיד עובד, נניח, נגיד בלקדם אתרים בגוגל, נניח. אז אתה אומר לעצמך, אתה אומר לעצמך לדוגמה, בוא נגיד ננסה לחשוב, עכשיו אתה אומר, מה נגיד אתה יכול להתקדם בעבודה? אז יש נגיד דרך אחת להתקדם בעבודה, איזה נגיד דרך יש? נגיד אם אתה נגיד מקדם אתרים, מה נגיד אתה יכול להתקדם בעבודה? נגיד לחשוב איך לקדם אתר יותר טוב. ודרך נוספת לדוגמה, אם אתה נגיד מקדם אתרים, נגיד אתה עושה מתעסק, נגיד בלפרסם באינטרנט. אז אתה, לא, אז אתה נגיד יכול עוד פעם לחשוב רגע איך הלקוחות חושבים וכו' וכו'. אבל יש עוד דרך, אם אתה נגיד רוצה, אתה אומר אני רוצה שהאתר שלי יהיה ראשון בגוגל. אז יש דרך אחת להגיד, בוא נבדוק איך אפשר לדפוק את גוגל. אבל הדרך שנייה זה להגיד, בוא ננסה להבין איך גוגל חושב. מה גוגל חושב? ואם הייתי ממציא את גוגל, מה הייתי חושב? ומה גוגל חושב? גוגל חושב על מה אנשים חושבים. מה גוגל חושב? גוגל מנתח מה אנשים חושבים. גוגל רוצה להרוויח כסף מאנשים. ככל שהוא יהיה מנוע חיפוש יותר טוב, ישתמשו ביותר אנשים. אז מה גוגל עושה? גוגל אומר, רגע, בוא ננסה לחשוב איך אנשים חושבים. אם נבין איך הם חושבים, נוכל לתת להם תוצאות טובות. אם ניתן להם תוצאות טובות, הם יאהבו אותי. אז אתה צריך לתת דברים שגוגל יחשוב שהם טובים עבור הגולשים. אז מה הגענו? שעוד פעם אתה צריך לחשוב איך גולשים חושבים. אז אתה עוד פעם צריך להבין איך אנשים חושבים. חסרנו בדיוק לאותו נקודה. כאילו, השאלה כמה אתה מעמיק בתחום, בכל תחום. כל תחום בעולם, אם אתה תעמיק בו לעומק, תבין את הפילוסופיה שלו, את המנגנון שלו, אתה תגיע לאותה נקודה. אתה מבין את זה, אדוני? לא, הבאת תחום שלא קשור אליי, תביא... תביא תחום אחר. נגיד נדלן, נניח. נדלן זה יותר קרוב. אוקיי, בסדר, נדלן. נגיד שאתה מתווך נדלן. אז יש בן אדם שאומר, אני רוצה להתעסק באיך כמה שיותר לקוחות יבואו אליי, נניח. איך אני מפרסם להם, איך פה, איך שם. יש בן אדם שחושב קדימה. בוא נחשוב על ההיגיון של הלקוחות. עוד פעם, השאלה, כולם עושים את זה, השאלה בעומק. בעומק, בעומק המחשבתי. אם נגיד אתה מדבר עם 100 לקוחות ואתה מקליט את עצמך ואתה בודק אחר כך כל מילה, למה, אם אמרתי ככה, איך זה השפיע על המשפט? אם אמרתי ככה, איך זה השפיע על המשפט? עכשיו, האם אתה מכיר איש מחירות בעולם שלוקח את מה שהוא מדבר ומנתח את זה ברמה של מילים, איך כל מילה השפיע על התוצאה של השיחה? ממש ברמה של מילים, מילה, מילה, ואם הייתי אומר את המשפט הזה אחרת, איך זה המשפיע? ולא רק, ונניח שתמצא מישהו כזה, שיגיד, כן, אני עשיתי מחקר, שאם אומרים את המילה הזאת, זה משפיע. אבל הוא חקר, למה זה ככה? למה כשאמרת את המילה הזאת קנו יותר? אתה גם חקרת למה וחקרת איפה זה בא לידי ביטוי במקומות נוספים? לא חוקרים את זה. גם אלה שכבר חוקרים איך כל מילה משפיעה על הרכישה של הלקוח, הם לא חוקרים, אבל למה זה ככה? למה? אני אגיד לך, כי המוח רגיל שהוא רוצה ככה וככה. ולמה המוח רוצה ככה וככה? אתה יודע למה הוא רוצה ככה וככה? והאם אפשר לשנות את זה? אולי אפשר לגרום למוח לרצות אחרת? זה כבר לא חוקרים. גם אלה שיחקרו למה? כי המוח ככה וככה. ולמה המוח ככה וככה? כי זאת המציאות. ולמה זאת המציאות? בוא נחקור לעומק, עד הסוף. הכל רוצה לדעת, הכל. אין, לא רוצה שום סודות. רוצה להיות בטוח ב-100%. מה אני בא להגיד? לא משנה מאיפה תתחיל. אם תיכנס לעומק, תגיע בדיוק לאותו נקודה. זה מה שיפה בסיפור. עכשיו, אם אתה בא בגישה כזאת, אז אין שאלה. או יש פחות שאלה. אני אגיד לך מה קורה. ברגע שאני התעמקתי ככה בתוך המקצוע שלי, ככה, איך שאני הסברתי? איך שאתה הסברת. מה שאלת, למה לקוחות חושבים ככה, ולמה המוח שלהם עובד ככה, שאלות כן, כאלה? כן, ממש גם דקדקתי במילים של כתיבה שלי, כבר ראיתי מה שהבן אדם יראה כשאני כותב את הטקסט המסוים. אבל מה לא עשית? אבל מה לא עשית? שנייה. אבל מה לא עשית? לא שאלת, אבל למה הוא חושב ככה? נכון. למה המוח שלו עובד ככה? זה לא עשית. נכון, אבל התעמקתי אפילו פחות, ועדיין לא אפילו פחות, התעמקת פחות. התעמקתי פחות, אבל מה שקרה שזה בעצם בא על חשבון דברים אחרים, כי בחיים
יש הרבה עניין של אקראיות. מה האמת? שנייה, תעצור. ואז קשה לשלב את השניים. מה האמת? לך. לי היה קשה לשלב את השניים, כי אני... מה האמת? תעצור רגע, תעצור. מה האמת? התרגלתי לדייק במשהו מסוים. תעצור רגע. מה האמת? שכל דבר בא על חשבון משהו אחר. אם אתה נוסע לצפון, זה על חשבון לנסוע לדרום. זאת האמת. אם אתה מתעמק יותר במה להגיד, אז אתה מתעמק פחות באיך לעצב. אם אתה מתעסק יותר באיך לעצב, אז אתה מתעמק פחות בזה ובזה, ומה האמת שזה נכון? לפחות בהתחלה. כשאתה תגלה את האור, את השורש של דבר אחד, אתה כבר תראה שבמקחת פתרת את כל הבעיות. מה האמת? שכל דבר בחיים זה משהו על חשבון משהו. אם אתה עובד במקום אחד, זה על חשבון לעבוד במקום אחר. ואם אתה עובד, זה על חשבון לנוח. כל דבר זה משהו על חשבון משהו. אתה צריך להחליט מה חשוב לך יותר. זה כן, אבל אנחנו עוד פעם ירדנו עכשיו לצמצונים. שמה? אתה מנסה לומר שהתמקדות בתהליך אחד היא על חשבון תהליכים אחרים? זה נכון, בגדול, בשכל הרגיל זה נכון. זה באמת על חשבון דברים אחרים, זאת האמת. אז הדרך הרוחנית היא לא פחות קצרה מהדרך אשר תיארת עכשיו, של התעמקות בכל פרט ופרט? לא, אותו רגע. אתה לא יכול, אם אתה חושב שאתה תגיע לסוף המשחק בלי שתבין את הלקוחות שלך עד הסוף, אתה טועה. מה חשבת? שאתה תהיה אלוהים בלי להבין הכל לפני כן? שחשבת שאתה תהיה אלוהים בדרך קיצור ואז תבין הכל. כן. אמרת, אני אמצא דרך קיצור, אני אלוהים ואז אני אבין הכל. אם לומדים את השורש, דרך הדרך הרוחנית, אם לומדים את השורש, אז זה בעצם פותח את העיניים על כל הדברים. וגם אנחנו, במה שאתה מתאר, אתה בעצם פה מחסד את כל האקראיות. אתה לא נותן פה בכלל יד למקרה. אין מקרה, אתה לא יודעת את זה? אני לא מסכים. אוקיי, אז מה השאלה? אני חושב שיש פה הבדל. טוב, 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 בוא נתקדם לתשובה. התשובה היא כזאת, ששני הצדדים נכונים. מהבית מסוים יש קיצור הדרך, ובסופו של דבר זה בכלל אקראי, ואתה תלך לכיוון הנכון, ואולי במקרה תגיע ותעשה קיצור דרך, תעקוף את כל הפקקים, ואחר כך מלמעלה תכוון את התנועה. בסדר? זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, תשאיר, אין קיצורי דרך, אתה צריך לחכות בתור כמו כולה, ותחכה לתור שלך. אם אתה רוצה להגיע יותר מהר, אתה צריך לדחוף את כולם, דבר אחד אחד שיפתחו לך לתור שלהם. ומה האמת? גם וגם. זה כאילו כמו מישהו שאמר, בשביל להיות עשיר אתה צריך לעבוד קשה ושיהיה לך מזל. כל העניין שאני כבר, כי לאחרונה, מאז שהתחלתי ללמוד, אני כאילו ויתרתי על כל העניין הזה של להיות עשיר. זה לא, זה פחות מעניין אותי להיות עשיר. אני מבין... חשבתי שאתה עושה אחרת, שאתה בכלל לומד כדי שיהיה לך שכל להיות עשיר. סתם, סתם, מה האמת? מה האמת? שאז אתה... אני לא מתנגד, אני לא רואה שקר, אבל זה לא... מה האמת? מה האמת? לא נראה לי שבדרך לחיפוש הכסף ורצון להרביע כסף... לא, אני לא אמרתי שאתה צריך לרצות כסף, אמרתי בהנחה שאתה רוצה... זה לא נכון. כי... אני אתן לך סתירה אחת, ואתה בעצמך אומר... בעיניך. בעיניי. על פי מה שאתה אמרת בעצמך, שאספת את הכסף, אספת את הצרות בעצם. מבט מסוים. מצד שני אמרתי עוד דבר, שככל שאספת יותר צרות, אספת גם יותר עוד צרות. מה ההבדל בין צרות לעוד צרות? ובוא נחזור עכשיו לצד השני, אוקיי, מיצינו את הצד על הקרקע. לאיזה שאלה זה התייחס בכלל לתשובה הזאת? אני מנסה לתת לך פרספקטיבה אחרת, אני מנסה להראות לך שהחיפוש הרוחני הוא לא בהכרח על חשבון הגשמי. עכשיו בוא תבין משהו אחר. הסיבה שאתה כאילו פחות רוצה כסף, זה בגלל שהבנת שאתה רוצה כסף בשביל לך, בשביל הרצון שלך יתמלא. בדיוק. אז אמרת, בשביל מה אני צריך את הכסף? אני יכול למלא את הרצונות גם בלי קשר לכסף, שזה הגיוני. שהכסף בא לי כאילו, להרוויח כסף זה בא לי על הדרך, כאילו. אבל אני אמרתי משהו אחר. אמרתי, בהנחה שיש לך חיים גשמיים שאתה צריך לתחזק אותם, כן. אל תחשוב שכשאתה מתחזק אותם, שאתה מתרחק מהחיפוש. זה לא נכון. יש משפט איפשהו, רבי נחמן אמר שבן אדם כאילו לא יכול לתרץ ולהגיד שהוא היה עסוק בחיי היום יום ולכן הוא לא התקרב לאלוהים. למה? כי אלוהים נמצא בכל דבר. אתה בסך הכל צריך לראות אותו בכל דבר.
נגיד שאתה נגיד עם הילדים שלך, נגיד לדוגמה, נגיד אתה מדבר איתם, אתה מגדל אותם, עכשיו אין לך זמן ללמוד. אבל זה לא נכון. אתה צריך להבין את הילדים שלך. אם תבין יותר טוב את הילדים שלך, אתה תבין יותר טוב את אלוהים. אתה מבין מה אני אומר? עכשיו, רוב האנשים בעולם לא חושבים ככה. רוב האנשים בעולם אומרים, תקשיב, עדיף שתבלבלים לי את המוח, תן לי לנסות להבין עכשיו למה אני חי. ואז הוא מנסה להבין למה הוא חי, ובמאה אחוז המקרים הוא לא מצליח. והבשורה היותר היא, שאם אתה תבין למה, אם אתה חושב שאתה יכול להבין למה אתה חי, בלי להבין את הילדים שלך, אתה גם טועה. למה? כי אתה יכול להבין למה אתה חי, אתה יכול לדמיין שאתה מבין למה אתה חי, אבל זה לא תהיה תשובה מוחלטת. כי למה זה לא תהיה תשובה מוחלטת? כי מספיק שיש תהליך אחד בעולם שעוד לא הבנת אותו, כגון לדוגמה עוד לא הבנת למה אין שלך מציג לך, אז אתה עוד לא הבנת למה אתה חי באופן מוחלט. כי אם יש משהו אחד שעוד לא הבנת, אז לא הבנת באופן מוחלט שום דבר. ולכן מה אני אומר? אם הילדים שלך מציקים לך, נראה לך שמציקים לך, אז במקום להגיד מה אתם מציקים ואני רוצה להתקדם, תגיד, או, הנה, יש לי הזדמנות, בוא ננסה להבין אותם, בוא, אני רוצה להבין אותם, למה? למה הם מציקים? ואז תציק להם בחזרה, תשאל אותו, למה? למה אתה אומר לי את זה? מה אתה רוצה? בדיוק ההפוך שאתה לוקח תהליך אחד, ואתה הולך אותו עד הסוף, אז אתה פותר את כל התהליכים, עד השורש שלי. נכון, אבל אני מנסה להסביר עוד פעם, אני אומר עוד פעם, נגיד שהילדים שלך באים ומדברים איתך, אומרך, אני רוצה ככה, רוצה ככה, רוצה ככה. אז יש מהבית מסוים, אתה יכול להגיד, מה, הם מפריעים לי, מציקים לי, זה יכול להגיד, לא, זה הזדמנות, יש לי עוד הזדמנות. יש לי פה עוד איזה עוד דבר שאני, זה המציאות מזכירה לי, שיש עוד דברים שאני לא מבין כדי לגלות אותה. תעצור. נניח לדוגמה שיש לך, אתה רוצה להכיר את אלוהים. אתה רוצה להכיר אותו, אלוהים, נעים מאוד, אני רוצה להכיר אותך. ואז אני אומר לך, בסדר, בוא תכיר אותי. עכשיו איך אתה יכול להכיר את אלוהים? אז הוא אומר לך, בוא תתחיל ללמוד עליי, תתחיל לקרוא את הביוגרפיה שלי, תתחיל ללמוד עליי, ואז אתה מתחיל ללמוד עליו. עכשיו, ואז אתה אומר, טוב, אתה קורא את הביוגרפיה של אלוהים, ואתה אומר לאלוהים, אתה יודע, אני קראתי את הביוגרפיה שלך, אבל עדיין אני עוד לא יודע עליך הכל. אז אלוהים אומר לך, אתה יודע, אבל יש פרקים שעוד לא קראת, בוא נתן לך את הפרקים האלה. עכשיו, מה הפרקים שהוא נותן לך? איפה הוא נותן לך את הפרקים? בקונפליקטים, כשהוא מביא לך סיטואציות בחיים, זה הפרקים. אם אתה לוקח סיטואציות בחיים שאתה לא מבין אותם, ואתה מנסה להבין אותם, אתה בעצם לומד את המציאות. אתה רואה מציאות, זה מציאות, אתה לומד את חוקי המציאות. כשאתה רב עם מישהו ואתה אומר, אני רוצה להבין, ואתה נגיד, אני רב איתו, הוא מפריע לי להתרכז בלימוד. אבל זה לא נכון, אתה יכול להגיד לו, אני רב איתו, ואני עכשיו יבין, לא אמרתי אתה אומר את זה, בגדול, אתה יכול, מישהו אומר את זה. אתה יכול להגיד, אני רב איתו, אני אנסה להבין אותו יותר טוב, ודרך זה אני אבין עוד חלקים במציאות. התשובה שלך היא לא בדיוק עונה על השאלה שלי, כי השאלה שלי מתייחסת... היא לא בדיוק עונה, אתה לא מבין איך היא עונה. לא, אני הבנתי מה שאתה אומר. אני גם חווה את זה ביום יום, וזה די נותן לי פירוש כאילו בדברים שקורים. אני פשוט מוצא את ההיגיון בהמשכים בדברים שקורים. וזה איך שאני רואה את הדברים האלה, כשאני מתאר את הסיטואציות. השאלה שלי מתייחסת לאין שכל. אתה יודע מה זה אין שכל בכלל? לא. אוקיי, אז מה אתה שואל? בעצם אין שכל זה לצאת מההיגיון. זה בהבנה שלי. לגמרי. לצאת לגמרי מההיגיון. עכשיו, הדבר היחיד שאני יכול... לגמרי, לא בערך, לא כמעט, לגמרי. הדבר היחיד שאני יכול להבין מזה, זה למשל בן אדם שנכנס לקומה, כל כך רע לו שהוא חבל... תקשיב לי, באין שכל אתה לא יכול לחשוב כלום. זה הבנת מה אמרתי עכשיו? באין שכל אי אפשר לחשוב שום מחשבה הגיונית, ולכן אי אפשר לחשוב כלום. עד כאן הבנת? אוקיי. אוקיי, אז מה אתה בדיוק רוצה לעשות עם אין שכל הזה? אתה רוצה לחשוב עליו? אי אפשר לחשוב עליו. לא, אבל אני רוצה להבין את ההיגיון שאני יוצא מאין שכל. כאילו בשכל שאני עכשיו חושב, ברגע שיצאתי מאין שכל... שאתה יוצא מאין שכל? אני מסתכל. רגע, מה זה אומר? לא הבנת אותך. מה זה אומר? זה משתגע, בן אדם משתגע. איזה עוד יותר יש לזה? לא, אין שכל זה לא משתגע. מה פתאום? לא, מה פתאום? משתגע זה שכל לא פופולרי. אין שכל זה לא שכל לא פופולרי, זה לא קשור בכלל לכלום. אוקיי, שכל אחר. אין שכל. שכל אחר זה נכון, סבבה. שרואה את האחד כל הזמן. לא, זה לא קשור אליי, מה זה קשור אליי? שרואה את ההפכים. מה זה רואה את ההפכים? מה זה המושג הזה? אמרתי לך, תראה את ההפכים? מה זה המושג הזה בכלל? מאיפה הבאת אותו? שרואה את התמונה בשלמותה. אי אפשר, לא. אין דבר כזה, אין דבר כזה במציאות. רואה את התמונה בשלמותה, פירושו לא רואה כלום. אוקיי, לא רואה כלום. אוקיי, לא רואה כלום, כלום. שום כלום, לא חושב לכלום, לא יודע כלום, לא זוכר כלום, לא מבין כלום, לא מרגיש כלום. מה איתו?
איך הוא קשור, לא רואה כלום? הוא לא קשור. איך הוא... אז בעצם אתה אומר, תיקח איזשהו תחום, אתה רואה בו הכל, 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 שזה בלתי אפשרי בכלל. זה לא נכון. זה בלתי אפשרי. עברת עכשיו, החלפת שאלה? אז זהו, בוא נלך ל... אוקיי, אני לא מבין כלום, זה כלום, לא מבין כלום, אני אסביר את השאלה שלך. הוא מנסה לשאול ככה, הוא מנסה לשאול, אם אתה נוסע לכיוון אין שכל, אז בדרך אתה חושב מחשבות לא הגיוניות, והוא שואל איך מחשבות לא הגיוניות האלה חוזרים להגיוניות. או, נכון? אבל קודם כל תבין שזה לא אין שכל עצמו, אין שכל עצמו זה לא מחשבות לא הגיוניות. אם אתה נגיד חושב שאתה אלוהים, זה נקרא אין שכל או שכל? זה נקרא שכל. שכל לא הגיוני, אבל שכל. אם אתה נגיד חושב שהכל אחד, זה שכל או אין שכל, זה שכל, רק לא הגיוני. אם אתה נגיד חושב שלא משנה תחיה או תמות, זה שכל או אין שכל, זה שכל לא הגיוני, אבל זה עדיין שכל. כל מחשבה, לא משנה מה, הכל אחד, אני אלוהים, אני רואה את הכל, אני רואה את ההפכים, ההפכים רואים אותי, דבר לא מחויב, יש יתרון וחסרונות, לא משנה איך תראה את זה, זה הכל שכל, זה לא אין שכל, אין שכל זה משהו אחר בכלל, אין שכל זה מחוץ לכל זה. גם להגיד בכל דבר יש יתרונות וחסרונות, ואני מבין שכל דבר זה יחסי וזה וזה וזה, זה לא אין שכל, זה שכל, הכל זה שכל, קודם כל הבנת? אוקיי. אין שכל זה מחוץ לכל זה, זה בכלל לא נמצא במילים. אוקיי. יפה, עכשיו, אלא מה? אז איך ההפך יכול להיות בתוך השכל מה שתיארת? איך מה? איך ההפך של מה שעכשיו אמרת, שהוא בכלל מחוץ להגדרות, איך הוא יכול להיות ההפך של לדעת את הכל בתחום? איך יכול להיות ההפך? למה ההפך? אתה אמרת שזה אותו דבר בעצם, שאם אתה נכנס לתוך איזשהו תחום ואתה מגיע עד השורש שלו, אז אתה במילה מגיע, נכון, אז במילה אתה לא חושב יותר על כלום, נכון. נכון, אמת. זה דיברנו הרבה פעם. אם אתה עכשיו תיקח לדוגמה לייצר נעליים, ותשאל את עצמך איפה הכי כדאי לשים את הלוגו, אתה רואה פה לוגו על הנעל? תחקור את זה, איפה הכי טוב לשים את הלוגו, ותחקור את זה עד הסוף, אתה בסוף לא תדע כלום. אתה לא תרגיש, לא תחשוב, לא תשמע, לא תזכור, לא תדע כלום. המוח שלך הפסיק לעבוד. זה נכון לגבי כל דבר, זה מה שאני מסביר. אז מה השאלה? זה נשמע פשוט כל כך. העניין שיש שם סוף. בסוף אני אשים את הלוגו איפשהו. בסוף אני אשים את הלוגו. אתה החלטת שיש סוף ושבסוף תשים את הלוגו? אולי אין סוף, אולי בסוף לא עושים את הלוגו. אני במקרה ייצרתי נעליים, ווואלה, הייתי במקום הזה, ובסוף תקעתי את הלוגו איפשהו. באיזה מקום היית? בסוף, בסוף, בסוף? תקעתי את הלוגו. סיימתי, ייצרתי את הנעל. ייצרתי את הנעל. אז מה השאלה? למה לא ראיתי את זה? אתה באמת העמקת עד למקום האחרון שלך? ייצרתי מאפס, מה זה סוליה, מה זה שרוך, איפה לקרוא... אתה אבל בדקת... כן, ייצרתי. כשאתה יצרת את הסוליה, אתה בדקת מה הסוליה הכי טובה בעולם? אתה בדקת את זה? לא. אז אמרתי לך, צריך לבדוק עד הסוף. אתה יודע הכל על הסוליות? הכל על הסוליות אתה יודע. מישהו יכול מחר לגלות לך סוליה חדשה שלא חשבת עליה? בוא נשאר על הלוגו, בסדר? שאני חושב איפה לתקוע את הלוגו בנעל. אבל בסופו של דבר, הסוף של זה, שאני תוקע את הלוגו איפה שהוא... לא נכון, מי החליט שזה הסוף? אולי הסוף זה שאתה לא יודע כלום ונגמר המשחק. אולי אתה שואל איפה לשים את הלוגו, איפה לשים את הלוגו, ואז נגמר המשחק. מי החליט שבסוף שים את הלוגו איפה שהוא? אולי לא. מה המשרות? לא לשים את הלוגו, ואז בחיים אני גם לא אצר נעל, אז איך... נגמר המשחק, אני מסביר לך, מה אכפת לך מהנעל? עזוב, לא צריך יותר נעליים, בגלל המשחק מסתיים, אפשר לנוח, לא צריך יותר נעליים, זהו. מה אכפת לך מהנעליים? אני רגע רוצה להסביר את השאלה שלו מכיוון אחר. שאלה שהוא העלה, הוא אומר, נגיד בן אדם מחובר לאין שכל, אבל במטאפורה, אין שכל כמטאפורה, נגיד בן אדם רואה את הפרספקטיבות העמוקות של החיים, עמוקות ומרחאות, לדוגמה הוא רואה שבכל דבר יש לסרון ויתרון, והוא רואה את העניין של היחסים המוחלט, ויש שום דבר לא מוחלט וכו' וכו'. איך הוא מצליח לתפקד זה ביחס לחיים הרגילים? איך הוא מצליח לעשות את הטרנספורמציה בין להבין שבסופו של דבר שום, לא, שום דבר לא משנה, לבין זה שבסופו של דבר הוא אומר למישהו אני רוצה או לא רוצה, נכון? עכשיו, בואו נוסיף פה עוד דבר.
מה שגורם לאנשים להגיע בסופו של דבר לבית משוגעים, זה בגלל שהם מחפשים, ובמקרה או בטעות הם מגיעים ל... כאילו, למה דווקא מחפשים? הם נתקלים בדרך איפשהו במחשבה לא הגיונית, והם נאחזים בה, ואז הם משפזים אותם בדרך כלל. לדוגמה, נגיד בן אדם חושב, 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 אז הוא מגיע למסקנה שהוא בתוך סרט, כמו לדוגמה המופע של טרומן. או נגיד שהוא מגיע למסקנה שהוא אלוהים, או שהוא מגיע למסקנה שהוא השטן, או שהוא מגיע למסקנה שאין לו בחירה, או שהוא מגיע למסקנה שיש לו בחירה על הכל, לא משנה מה, והוא נאחז בזה, ומאחר שזה מחשבה לא פופולרית, אז הוא מוצא את עצמו בית משוגעים. ומה האמת? שזה נכון, כי הוא נאחז בזה. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שכל מה שאני מלמד פה, אם אתה מבין את זה, אבל לא בפרספקטיבה הנכונה, אתה באמת לא מתפקד יותר בחיים. אם לדוגמה נגיד, אני מלמד אותך פה שלכל דבר יש חיסרון ויתרון, ואתה מבין את זה, אבל אתה עכשיו חושב רק את זה, אתה אומר, אין הבדל, לא, כי אם לכל דבר יש חיסרון ויתרון, אז אין הבדל, אין הבדל, לא משנה, לא משנה, נגמר המשחק, ואז אתה מושפז. אבל אם אתה מבין שכשאני אמרתי שכל דבר יש לו חיסרון ויתרון, זה מהיבט מסוים, ולא מכל ההיבטים, יש גם היבטים שיש שזה יותר טוב מזה, ושזה יותר טוב מזה, יש הרבה היבטים. אם אתה רואה את כל התמונה, אז אתה יכול לתפקד בנחת בכל מקום. כאילו מה שאני בא להגיד, הקונפליקט נוצר מזה שאתה נאחז במשהו שהוא לא מחויב, ושהוא סותר את החיים שלנו, של בני האדם. זאת אומרת, המחשבה שאומרת, לדוגמה, בסוף זה לא משנה, המחשבה הזאת היא מחשבה שסותרת את חיי היום יום, לדוגמה. עכשיו, מה האמת? שהיא גם נכונה. אלא מה? שאם אתה חושב עליה ואומר, וואלה, גיליתי את זה וזאת האמת, אז אתה לא יכול לתפקד, כאילו, אוקיי, אז איך תתפקד עכשיו? זאת האמת, אין הבדל, אז מה אתה תפקד? אלא מה אני מלמד? אני מלמד לך, תחשוב את זה, תבין את זה, אבל אל תאחז בזה. כאילו, תראה גם את ההפך של זה. ואפילו אל תחשוב, אפילו אל תחשוב שיש הבדל בין להבדיל ללא להבדיל. אפילו להבדיל זה טוב כמו לא להבדיל, זה אותו דבר. ואם אתה מבין שאין הבדל בין להבדיל ללא להבדיל, עכשיו אתה יכול להבדיל, ועדיין נשאר בין הבדל. אבל אם אתה נאחז, אומר, לא, לא נכון, אין הבדל, וזהו. אז לא פעם נאחזת, אתה יצאת מהמשחק, אז אתה קשה לך לתפקד. אתה מבין את זה? ממה שאני מבין זה בעצם... אתה עכשיו מדבר עם מישהי, מדבר עם מישהו בעבודה נגיד, אם בראש שלך אתה רואה הכל, אתה רואה שהוא רק רובוט, ואתה רואה שמבית מסוים הוא אלוהים, ובבית מסוים אתה בכלל קולט שכל דבר שהוא אומר יש לזה הפך, שהוא לא בטוח לזה, שהוא רוצה גם את הפך וכו' וכו', אתה רואה את כל זה. השאלה מה אתה עושה את זה, אם אתה רואה רק את זה, אז אתה לא יכול לתקשר איתו, כאילו, מה אתה תקשר איתו. אבל אם אתה רואה, אוקיי, אתה אומר, אוקיי, מהיבט מסוים זה גם ככה, אבל יש גם את ההיבט החיצוני, וההיבט החיצוני זה לא ככה, ההיבט החיצוני הוא שונה מרובוט, והוא לא אלוהים, ויש לו בחירה חלקית, וזה הוא רוצה וזה הוא לא רוצה, אתה רואה גם את הפרספקטיבות היחסיות, אז אתה יכול לשחק יותר זו אפילו, כי אתה רואה גם את היחסי וגם את המוחלט. תבין, אבל אם אתה רואה רק דבר אחד, ואתה עכשיו הראש שלך נעול, נעול, הוא כל מה שהוא אומר לי, הוא בכלל אלוהים, והוא שולט בי, נניח. שזו פרספקטיבה שהיא נכונה בבן מסוים, אבל אם אתה ננעל עליה, אתה לא יכול לתפקד. נכון. אבל להתקדם, אתה לא יכול לנעל, זה לא יכול... מה? ההנעלות, היחזות. זה לא אחת השיטות להיכנס עמוק יותר מלא? לא. לא, אני אסביר לך למה לא. אני אסביר לך למה לא. כי אין מטרה, הוא אמר, האם הנהלות על מטרה, האם זה לא גורם לך, האם זה לא אחת השיטות להיכנס יותר עמוק, נכון? כן. התשובה היא שלא, אני אסביר לך למה לא. כי אין שום מטרה להיכנס יותר עמוק. יש מטרה להגיע לסוף. אז אם תאחז ב-100% זה טוב, אם אתה לא נאחז ב-100% זה לא משנה שתאחז עוד קצת. עוד פעם, חוזרים אולי לשאלה הקודמת. אף אחד לא נדפק בחיים מזה שהוא נאחז במשהו יותר מדי. הבעיה הוא נדפק בחיים כי הוא נאחז במשהו יותר מדי, אבל לא עד הסוף. גם המשוגע בבית המשוגעים, אם הוא היה לוקח את התיאוריה שלו ומאמין בה עד הסוף, ב-100%, הוא גם היה יוצא מהלופ, זה לא משנה. כן, אבל... הבעיה היא שהוא לא הולך עם זה עד הסוף, הוא הולך רק עם זה יותר, אבל לא עד הסוף. השאלה שלי, כל התהליך הזה, האם זה כאילו רגע אחד שקורה הכל? כן.
או שזה תהליך. אם זה תהליך... זה תהליך עד שרגע אחד יקרה הכל. תתאמץ, תתאמץ. אבל אם זה תהליך, אני מדבר על חזות, על עומק, על פחות עמוק, על יותר עמוק. כן, אבל למה משכת לכיוון אחד יותר מהשני? וזו השאלה. נגיד, אני מבין אותך, אבל השאלה היא למה משכת. סבבה, אבל למה אני משכת? אני מדבר על עובד יותר עמוק, פחות עמוק. נכון, אבל ברובד יותר עמוק גם לכיוון הנגדי. נגיד שאתה מגיע לרובד עמוק, שאומר שאין הבדל בין בן אדם לכיסא. שמה זה אומר אם אין הבדל? זה אומר ששניהם כיסא או ששניהם בן אדם? לא, כי אתה יכול להגיד אין בן אדם לכיסא ולכן גם לכיסא יש תודעה, ואתה יכול להגיד אין בן אדם לכיסא גם לבן אדם אין תודעה. נכון. אבל בוא נניח שהגעת למסקנה שאין הבדל בבן אדם לכיסא, נניח, אוקיי? עכשיו, בשביל להגיע לסוף, אתה צריך להעמיק בזה, להעמיק בזה, להעמיק בזה, סבבה. אבל למה אתה מעמיק בזה ושוכח להעמיק גם בזה שיש הבדל ביניהם? מה אם יש הבדל? יש הבדל לא קיים? גם יש הבדל. אתה בטוח שאין הבדל? אולי יש הבדל. אני החמוך שלך אומר, וואלה, אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל. למה הוא אומר אין הבדל? קובע את המהות, במהות אין הבדל. אבל כשהמוח שלך רואה את המהות, האם הוא בטוח שהמהות היא אמת? אולי הצורה היא אמת? למה אתה הולך למהות? למה אתה לא נשאר בצורה? הרי איפה קרתה הבעיה? אבל מה שמקדם זה לא ההפרשים. מה? אם אין הפרשים, אז איך אני מקדם את ההפרשים? אני מסכים איתך, אבל... תראה, הסוף מגיע כשאתה רואה את הדברים באופן שווה, כשאתה רואה ב-100% שיש הבדל, ואתה רואה ב-100% שאין הבדל באותו עוצמה, הגעת לסוף. עוד פעם, נגיד בן אדם יום אחד גילה שאין הבדל בבן אדם לכיסא. אז גילה את זה. עכשיו, אם הוא יחשוב על זה יותר מ-51%, אז הוא ילך לבית משוגעים. שזה לא בהכרח רע וזה לא בהכרח יקרה. נגיד בן אדם נגיד גילה שאין הבדל בבן אדם לכיסא. גילה את זווית החשיבה הזאת. אז אם הוא לוקח את זה ברצינות והוא שוכח, ולמה זה נכון? כי במהות אין הבדל. עכשיו, אם הוא לוקח את זה ברצינות והוא חושב רק על זה, והוא שוכח את הפרספקטיבה של הצורה ואת הפרספקטיבה של היחסי, ושביחסי יש הבדל, ושזה לא אותו דבר וכו' וכו', אז הוא באמת יוצא מהמשחק. והרבה פעמים הוא מגיע לבית המשוגעים. לעומת זאת, אם הוא אומר נכון שמצד המהות אין הבדל, אבל מי אמר שהמהות היא אמת? אולי מה שמחויב זה הצורה ולא המהות? אולי צריך להצמד לצורה ולא למהות? מי צריך ללכת אחרי המהות? אולי המהות, אולי הצורה זה האמת? אז הוא תמיד נשאר מאוזן, הוא תמיד נשאר על ה-50-50 נגיד. כן, אבל איך הוא יעשה את המדידה האמיתית? כאילו, לבדוק את זה מדידה יותר אמיתית, כאילו, יותר אמיתית. בשכל. לא מדידה חיצונית. יש לבדוק משהו. בסדר, בסדר, לא רואה ככה, לא רואה ככה, בסדר. שירה, בשכל אתה לא באמת צריך לבדוק משהו, אתה לא צריך לקפוץ לאש כדי להיות בטוח אם היא תשרוף או לא. יכול בשכל לבדוק את זה. כן, אבל בשכל גם יש כמה רבנים, בסדר, לא משנה, שכל הוא רגיש. אתה אומר שמבית מסוים, ברגע שחשבת לבית מסוים יותר לעומק, יצאת מהנורמלי, נכון? כן. ומה האמת? שגם זה נכון. זה גם נכון, גם זה נכון. מבית מסוים, אם אתה רוצה להמשיך להיות נורמלי, אז תמשיך להיות נורמלי, אין מה לעשות, זה מה יעשה החיים. אם בן אדם אומר, אני לא רוצה שיהיה לי יותר שום חיסרון, זה נורמלי? איך אין לך שום חיסרון? אין אפשרות כזאת. כדי להגיע למצב שאין לך שום חיסרון ושום דבר, אתה צריך להיות מוכן להשתגע, לצאת מהנורמלי, כי אם תשאר בנורמלי, אז הנורמלי הוא שיש חיסרון תמיד במשהו. אם בן אדם מבקש בקשה לא נורמלית, הוא צריך להיות מוכן להיות לא נורמלי. בבית מסוים, זה נכון. מצד שני, אולי הכי לא נורמלי, זה לחשוב שאין הבדל בין, בין שלם לחיסרון. אז אתה יכול להישאר בחיסרון, ועדיין להיות בלי חיסרון. זה עוד יותר לא נורמלי. נגיד שאני אומר, אני לא רוצה חיסרון, לא רוצה לראות חיסרון, ואז הוא מתחיל לדמיין שאין הבדל, אין הבדל, אין הבדל, הכל טוב, הכל טוב, הכל אחד. הוא נהיה לא נורמלי כביכול. אוקיי, אבל זה המחיר, אתה רוצה לא נורמלי? תלך, לא נורמלי. אני אומר, אבל אז הוא בחיסרון שהוא לא יכול להיות בחיסרון. ויש עוד אותו לא נורמלי. זאת אומרת, אולי בכלל אין הבדל מחיסרון לשלם. ואז אם אין הבדל מחיסרון לשלם, אתה יכול להיות בשלם, ולהיות בחיסרון בו זמנית בכלל. בכלל אין שום קונפליקט, אין שום קונפליקט בין העניין, בין הדברים. אבל זה, אתה מנסה מה המוח שלך אומר? לא, אבל זה לא נורמלי בכלל. כי אני מעדיף להגיד שהכל טוב, אבל להגיד שאין הבדל בין להגיד שהכל טוב ולהגיד שטוב ורע, זה, עזוב, זה מה זה, אין אפשרות כזאת. אוקיי? אז אתה הולך לאחדות השקרית,
ואז אתה נופל. הבנת אותי? הכי לא נורמלי זה להגיד שאין הבדל בין הכי לא נורמלי לנורמלי. זה הכי לא נורמלי. להגיד בין מה? הכי לא נורמלי זה להגיד שאין הבדל בין לא נורמלי לנורמלי. זה הכי לא נורמלי. אני רוצה לתת לכם בעוד פרספקטיבה, שמבית מסוים, בן אדם שעובר את התהליכים האלה בלי שמישהו ידריך אותו מבחוץ, בהנחה שיש מי שדריך אותו. בהנחה שמי שמדריך אותו יכול לדריך אותו, רוצה לדריך אותו וכו' וכו', אבל לפעמים מי שעובר את התהליכים האלה בלי שמישהו דריך אותו, הוא מאשפז את עצמו יותר מעלה בבית משוגעים. אני אישית מכיר אנשים שפוגש אותם לפעמים, שכאילו הם ממש על סף בית המשוגעים, ברחו בית המשוגעים, מושפזו בית המשוגעים בגלל הדברים האלה. אלא מה, זה לא אנשים שאני מדבר איתם בשוטף. מישהו נגיד נכנס לאיזה מחשבה, נתפס למחשבה וזהו, ועכשיו מקום מפליג לי בעולמות וזה וזה וזה, ונתפס לזה וזה ושכח את ההפך. הוא נתפס לאיזה מחשבה והלך לאיבוד, משהו כזה, למה? אבל אם אומרים לו, רגע, נכון שאתה מחפש את האמת, נכון שהאמת היא שאתה אלוהים, נכון, אבל זה מחויב, מה עם ההפך? כאילו זה לא סותר, אלא מה, ברגע שאין לו מי שיגיד לו את זה, הוא אומר, רגע, אני מחפש את האמת, אני מחויב לאמת, האמת היא שאני אלוהים, אז אני צריך להצמד לזה. אבל לא היה מי שיגיד לו, תקשיב, אתה לא באמת באמת, כי באמת היותר עמוקה, גם אין הבדל בכלל בין אלוהים ללא אלוהים. אז מה אתה נכנס לי בזה שאתה אלוהים? האם זאת באמת האמת? מה עם זה? אבל אם אין לך מי שיגיד לך את זה, ואתה לא מגיע לזה לבד, אז אתה בבעיה באמת. איך בנקודה הזאת, אם הוא הולך עד הסוף, מה הסוף? יפה, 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 יפה. אז אם הוא חושב שהוא אלוהים, הוא אומר, אני חושב שאני אלוהים, אני צריך להצמד לאמת, וככה זה. אבל אם הוא יצמד לאמת, עוד יותר מגיד רגע, אם באמת אני אלוהים, כן, אני אלוהים, אלוהים, אוקיי. אבל אם מחויב שיש הבדל בין אלוהים ללא אלוהים? הוא צריך להגיע לשם. צריך לשאול, מה האמת? האם באמת, באמת, באמת אני אלוהים? מה זה אלוהים? יש הבדל בין יש לאין? אולי אין הבדל בין יש אלוהים לאין אלוהים? נגיד, אולי אין הבדל? אם הוא יחפש את האמת עד הסוף, הוא יגיע בסוף לצד השני. הצד השני זה אומר שהוא יכול להיות נורמלי לגמרי, ואף על פי כן לחשוב את כל המחשבות. אבל אם אין מי שיגיד לו את זה, והוא לא מספיק מחפש את האמת, אז הוא יום אחד יגלה את האמת במרכאות, שהיא לא באמת האמת, רק הוא חושב שהיא האמת. למה הוא חושב שהיא האמת? כי רוב האנשים לא חושבים ככה, אז בגלל שהוא גילה את זה, הוא חושב שזאת האמת. כלומר, אם כולם סובלים וגיליתי משהו שאנשים שלא לימדו אותי, כנראה שזאת האמת. כל נגיד גרי אורובסקי, סתם אפרופו גרי אורובסקי נגיד, הוא אומר, אוקיי, מה כולם לימדו אותי שמותר לאכול בשר? גיליתי שאסור לאכול בשר, שזה לא מוסרי. וואו, איזה אמת גדולה גיליתי, אני מואר, עכשיו אני אגאל את העולם, אני אציל אותה וכו' וכו'. וזה יוצר לו קונפליקטים בסביבה וכו' וכו'. אבל אם המשומר תקשיב, מה האמת? שאתה גם צודק, זה נכון, גם יש לך בעלי חיים רגשות, הכל נכון. אבל יש עוד פרספקטיבה, תראה את זה מאוד זווית, מאוד היבט. אז זה יכול להשאיר אותו נורמלי. באופן יחסי, באופן יחסי, כי גם מה שהוא חושב זה לא יותר מדי לא נורמלי, אבל אם הוא חושב משהו שהוא הרבה יותר לא נורמלי והוא מפיץ את זה, אז מזמן הוא משפיזים אותו. אבל האחרים שלא רואים את ההיבט הזה, האחרים נגיד שהם לא רואים את ההיבט הזה, הם לא רואים את ההיבט הזה כמו שהוא רואה אותו. אם הוא נצמד לאמת של עצמו, הוא בסופו של דבר לא מבדיל בין מבדיל ללא מבדיל, לא מבדיל בין כלום וכלום, ואז הוא יכול להמשיך להבדיל ואף על פי כן להיות בין הבדל. סותר את מה שאמרת לפני, אבל מה שאני... אני אף פעם לא יכול לתת לך תשובות אם אתה בטוח סותר חכם ממני. אתה אמרת שמה שאומרת עכשיו סותר. אז אם זה סותר, כנראה שאני טיפש. אם אני טיפש ואתה חכם ועלית על זה, אז מה אתה שואל אותי שאלות? בעיניי, נו מה? בעיניך, אז בוא נשאוק. רגע, איך אני יכול ללמוד אם אני מפחד לשאול שאלות? קודם כל, על ידי שאתה לא עושה מניפולציות. אני לא אמרתי לך, אל תשאל שאלות. ולא אמרתי לך, תפחד לשאול שאלות. רק אמרתי, צגינו אותם נכון. אם אתה קובע עובדה, שמה שאמרתי עכשיו סותר את מה שאמרתי קודם, וזה כבר עובדה קיימת, זאת אומרת שאו שהייתי קודם טיפש, או שעכשיו אני טיפש. או שבשניהם אני טיפש. נכון? אז אם זאת המציאות, אז מה אתה שואל אותי שאלה? איך, אם אני, אתה יותר חכם ממני לקלוט שאני סותר את עצמי, אז מה אתה שואל אותי שאלות? אין לה מה, אם תסגנן את זה אחרת, תגיד לא. תגיד, נראה לי שיש פה איזה סתירה. אוקיי, נראה לך, זאת אומרת שיש אופציה שאני אין סתירה. שאולי אני כן חכם, אז בואי נתן לך תשובה. בהנחה שגרי רובסקי הלך עם העניין הזה עד הסוף. עם העניין של... ובעיניי זה מה שקורה לו, זה התהליך שקורה לו.
לא נכון. לא? זה לא קורה לו עד הסוף, הוא לא הולך עם זה עד הסוף. כמו שלדוגמה הוא אמר, מי ש... מתעלל במי שנגיד שוחט בעלי חיים, זה כמו מישהו שהרג יהודים בשואה וצריך להרוג אותו, לשרוף אותו וזה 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 וזה. ואז הוא אמר לו, אולי נעשה שחיטה הומנית? הוא אמר לו, לא, אין דבר כזה רצח הומני. ואז הוא אמר, יש לך חברים צמחונים שהם אוכלי בשר? אמר לו, כן, החבר הכי טוב שלי אוכל בשר. אמר לו, למה? אז למה אתה חבר שלו? כי הוא לפחות לא משקר, הוא לפחות לא אומר, מביא תירוצים, הוא אומר, קשה לי. אבל היית מוכן להיות חבר של רוצח, של אונס אנשים? לא, אז למה אתה חבר שלו? עד הסוף תלך עם זה, עד הסוף. אם באמת אתה נגד נגד אכילת בשר, אז איך אתה, למה אתה לא מוכן למות למענם? למה אתה לא באמת הולך למות למענם? לך תמות, אם היית רואה שחוטפים לך את המשפחה שלך. אולי אתה הולך עכשיו נגיד לבוא לגרי רובסקי, נגיד שיש לו ילדים ויחטפו לו את הילדים. הוא לא הולך ללחם פיזית להציל אותם? ילך. אז למה אתה לא פיזית הולך להציל את התרנגולות? פיזית, לך תציל אותם. למה הוא לא הולך עם זה עד הסוף? הוא אומר, לא, לא עד הסוף. כמו בג'יהאד. הם אומרים, אנחנו נלך ונתאבד וזה וזה, נכון? אבל אלה שאומרים את זה אף פעם לא הולכים להתאבד. הם רק שולחים אחרים להתאבד, הם לא הולכים להתאבד. אמת או לא אמת, הוא הולך עם זה עד הסוף. הוא באמת לעמיתה חושב כאילו שזה בני אדם באמת לעמיתה, אז הוא לא באמת מתנהג אותו דבר. אוקיי, בהנחה שהוא הלך עם זה עד הסוף, באמת. אם הוא הולך ברחוב ומישהו מרביץ למישהו, הוא לא ינסה להפריד? ינסה, אז למה הוא לא הולך עכשיו להפריד בין אלה שהולכים להרוג איזה? הוא לא באמת עד הסוף. אני אגיד לך מה הבעיה שלי, מה הסתירה שאני מרגיש בעניין הזה. אם אני הולך עם משהו עד הסוף, אז בעיניי... אז כל זמן שעוד לגעת לסוף אתה בבעיה. כשתגיע לסוף פתרת את כל הבעיה במכה אחת. נכון שזאת התשובה? הבנתי מה שאתה אומר. מה הבנת? עכשיו אתה רוצה לשאול את השאלה? אני רוצה לשאול שברגע שאני הולך לאנשהו ואני רוצה להגיע לסוף, אז אני בעצם רואה כל הזמן את הנכון המסוים האחד. ויכול להיות מצב שאני לא... לא יכול להיות מצב, אתה טועה, האמת היא שהוא לא רק מחויב, נכון, הוא לא רק מחויב. זהו, האמת היא שהוא לא רק מחויב, אבל בעיניי הוא יהיה המחויב. נכון, ולמה זה קורה לך התקלות האלה? כי אתה לא הולך עד הסוף, באמת. כי אם אתה הולך עד הסוף באמת, אתה תראה שהוא גם לא מחויב. אז פתרנו את הבעיה, אם אתה חושב שאתה הולך עד הסוף, אתה בבעיה. אם אתה הולך עד הסוף, אתה לא בבעיה. אז בעצם הנכון הוא לראות שזה האפשרי הכי טוב. אז עוד פעם אתה עכשיו נכנס במשהו, נכון? לא, כי אני מנסה, עכשיו אני בתוך השכל, רגע, אם אני בתוך השכל אז אני נאחז. אם אני בדרך ואני בתוך השכל אז אני נאחז, כי אני צריך להגיע לאיזשהו, ללכת באיזשהו שביל ושנניע כאילו ישר. אבל אם עכשיו אתה תאחז בזה טוב, אז בוא נחליט שמעכשיו הכי טוב לאחז בזה שהכל זה אפשרי ושום דבר לא מחויב, נכון? עוד פעם אתה בבעיה. כי החיים פה מתפקדים לפי מחויבים, כי אם תגיד טוב, מעכשיו הכל אפשרי, נכון פה בבעיה. הבנת? תגיד שעכשיו אתה אומר, טוב, אז מה אני אעשה? טוב, מעכשיו אני אחשוב ששום דבר לא מחויב, וזה תיאמן, שום דבר לא מחויב, מצמד לזה. אוקיי? אבל כל החיים פה, החיים פה מושתתים על זה שיש דברים מחויבים, ודברים אפשריים. בדיוק. נכון, וגם מחויבים, אם אתה תלך איתם יותר מדי, אתה בבעיה, ואם אתה תלך איתם פחות מדי, אתה בבעיה. אם אתה תרצה יותר מדי כסף, אתה גם תשתגע. אם אתה תרצה פחות מדי כסף, אתה גם תשתגע. אתה כאילו צריך להגיד שזה מחויב, אבל ברמה מסוימת. אז אתה לא יכול להיחס, לא בלהגיד הכל אפשרי, אתה לא יכול להיחס בלהגיד הכל מחויב. בשני הצדדים אתה בבעיה. אז מה זה להיות קיצוני? אם אני רוצה ללכת הכי טוב, הכי טוב אם אתה שומע לי, תאחז במשהו אחר. במקום להאחז אם זה אפשרי או מחויב, תאחז שאין הבדל בין אפשרי למחויב. הבנת מה אמרתי עכשיו? כן. מה הבנת? להאחז בזה שאין הבדל בין אפשרי למחויב. יפה, אחלה. ועכשיו בבוקר, אז מה תגיד בסוף? זה מחויב ללכת לעבוד או לא? אתה צריך בבוקר שלא יהיה לך את השאלה הזאת. כי אם אתה תבין שאין הבדל בין אפשרי למחויב, אז כבר אין שאלה, טוב, אז אני חייב ללכת לעבודה או לא חייב ללכת לעבודה? אין שאלה כזאת יותר. מה, אתה לא משתגע, רגע, אז אני אגיד שאני חייב, אז למה אני לא עובד שעות נוספות? אני אגיד שאני לא חייב, אז למה אני בכלל עובד?
הכי טוב זה להבין שאין הבדל מחויב ולא, ואז מה שיקרה יקרה, מה שתעשה תעשה וזהו. שזה בעצם לזרום עם הרגש, ועם האינסטינקט. לא, אני אסבל, לא, אל תתמקד לי במה לעשות, תתמקד לי מה להבין, להבין שאין הבדל מחויב לאפשרי. עכשיו רגע, שנייה, אז תגיד, רגע, אז אם אני אגיד שאין הבדל מחויב לאפשרי, ואחר מישהי תשאל אותך, אתה אוהב אותי במאה אחוז, תגיד רגע, אבל אין הבדל בין 100% ללא 100%. אז איך אני יודע מה להגיד לה? אבל מה האמת, שאם אין הבדל מחויב לאפשרי, אז גם אין הבדל בין אם תגיד לה שזה 100%, אם תגיד לה שכאילו, ההבדל מחויב לאפשרי זה אין הבדל מכלום וכלום, אז אתה יכול להגיד לה, אתה יכול לא להגיד לה, יכול להגיד לה הפוך, אין שאלה גם כן. אם אני נשאר בתוך השכל ואני רוצה להחליט שאין הבדל בין מחויב לאפשרי, אז זה לא הגיוני לי, זה לא יסתדר לי, אני לא יכול לקבל את זה. אם אין הבדל בין מחויב לאפשרי, אז מה הטעם בכלל להתעסק עם זה בשכל? השכל נשמר מתוך זה שיש הבדל בין מחויב לאפשרי. נכון, יפה. אז אם אני נשאר שם, אז מה... במילים אחרות, אל תנסה להחס בכלום, כי אין טעם. עכשיו אתה אומר, טוב, אוקיי, אז אני עכשיו צריך לזכור שאני לא אחס בשום דבר, אוקיי, אסור להחס, אסור להחס. לא, אני ממש לא שם. אתה אמרתי, אתה, זה אוטומטית קורה. אתה עוד לא שם, מה אומר זה יקרה? אני גם שם. המוח מנסה להחז בו משהו. אז אם אנחנו נחזור לצאת מהשכל... למה נחזור? כבר היינו שם. למה נחזור לשם? לא, כי אנחנו הלכנו לשכל כל הזמן. ואני שואל על האין שכל. האין שכל, אתה זוכר מה זה אין שכל, נכון? עוד פעם, אתה מדבר על האין שכל האמיתי, המקום שבו אין מחשבות בכלל, או על האין שכל במובן של הדברים הלא הגיוניים. למה אתה קורא אין שכל? אני קורא לאין שכל... כרגע למה אתה מתכוון. אוקיי, בוא נחזור לשאלה המקורית, שבוא נניח שאני מלך, אוקיי? מלך. ואני מחפש את בת מלכה. עכשיו בוא נניח שאני נמצא בעולם... דרך אגב, אתה חייב לדייק, בסיפור על בת המלך, מי שחיפש את בת המלך זה לא היה המלך. זה היה משנה למלך. המלך לא הלך לחפש את בת מלכה. הוא שלח את העוזר שלו. כן, אבל המשנה... למה המלך לא הלך לחפש את בת מלך? כי מהיבט מסוים, למלך לא אכפת שבת מלך הלכה לאיבוד, זה לא מעניין אותו. מי אמר שמה שאומר עכשיו זה הכוונה של הסיפור? כי בסיפור על הקמצנים, המלך אמר לבן שלו, אם אתה תאבד את המלוכה, לא אכפת לי, בעיה שלך, רגע, הפסדת בעיה שלך, לא מעניין אותי, אבל אם תהיה מלך יהיה עוד יותר טוב. כן, אבל אנחנו מדברים שהמשרת של המלך, שהלך לחפש את בת המלכה, זה אחד השכלים של המלך. נכון, מהיבט מסוים. מבית אחר זה לא קשור למלך בשום צורה. כן, אז אם אנחנו נשארים בתוך ההנחה שזה אחד השכלים של המלך, והמלך באמת המוחלטת הוא גם מחפש את בת המלך, כי אנחנו עדיין בתוך השכל שלו. מבית מסוים המלך מחפש את הבת שלו, נכון, אז? אז אם אני... והדרך היחידה היא בעצם להיכנס למבצר של מים. מבצר של מים זה בסיפור אחר, אבל נדיח. למה זה היה בזיפור? באחד מהם. אוקיי. אתה צריך להיזהר לא לטבוע, אבל. צריך ללמוד לצלול שם. לא, אתה צריך ללכת על הרצפה בלי לטבוע. עכשיו, זה נמצא, אם מדברים שזה נמצא במדבריות, זה נמצא בכל מיני... לא, זה לא נמצא במדבריות, זה לא נמצא בשום מקום. נמצא בשום מקום. נהר של זהב ומבצר של מרגליות, זה לא נמצא בשום מקום. נמצא בשום מקום, אוקיי, יפה. אז בדרך הזאת, את הדבר הזה, זה הדבר שהוא הדבר המעניין מבחינתי. ולמזלך, רבי נחמן לא סיפר איך הסתיים הסיפור, ואני סיפרתי לך. מה רבי נחמן אמר? כל החיות אמרו, אין מבצר, אין הר של זהב ומבצר של מרגליות. כל הרוחות, כל הציפורים אמרו אין, וכל הרוחות אמרו אין. עכשיו, יש מקום ששום חיה, שום ציפור ושום רוח לא הייתה בו? אין כזה. למה? כי לא משנה מה אתה תעשה, אתה אף פעם לא תגיע לשלמות. אבל באה רוח אחת שאמרה, וואלה, אני שמתי שם דבת מלך. מה זה דבת? למה אין זה לא נמצא בשום מקום בעולם? כי להגיד שאין הבדל בין יש לאין, זה כאילו, זה לא אפשרי, אין שכל כזה. נכון. יפה. ושם היא נמצאת. ואני סיפרתי לך איפה אני נמצאת, יותר באופן יחסי כאילו. אתה אבל לא יכול לספר לי איפה אני נמצאת. אני צריך למצוא את זה לבד. אתה לא יכול להגיד לי מה אני יכול לספר לך. לפי אמנתי, לפי מה שאני הבנתי,
גם רק שתדע לך, יש אנשים, יש אנשים שמלמדים אותך שאף אחד לא יכול ללמד לך שום דבר ואתה צריך למצוא לבד, אבל הם מלמדים אותך את זה. עכשיו אם היו חושבים שאף אחד לא יכול ללמד לך שום דבר, למה הם צריכים ללמד אותך שאף אחד לא יכול ללמד לך שום דבר? יש אנשים שהאג'נדה שלהם זה להסביר לך, תקשיב, אף אחד לא יכול להסביר לך. שום מורה בעולם לא ילמד אותך. כן, אז למה אתה מסביר לי את זה, ואתה באיזה תקן מסביר לי את זה? אם אף אחד לא יכול ללמד אותי, גם לא צריך להקשיב לך, אז למה אתה מבלבל לי את המוח? אבל את זה הם לא אומרים לך, דבר, הם מנסים לשטוף לך את המוח שאף אחד לא יכול להסביר לך שום דבר, אבל הם עדיין רוצים שתאמין להם שאף אחד לא יכול להסביר לך שום דבר. עכשיו, מה האמת? מה האמת? שמהיבט מסוים, אם אתה לא תדליק את החשמל בבית, אתה תישאר בחושך. נכון. אבל זה לא אומר שאתה צריך ללכת לייצר את המנורה לבד. נכון? אז אתה אומר, רגע, אם אני בכל מקרה לא יוכל, אז אני אשאר רעב. אז אולי אני גם אלך לייצר את האוכל לבד. אתה אומר, לא, אני אקנה את האוכל מוכן ואני אוכל אותו. זה מה שאני רוצה, אבל ממה שהבנתי מהסיפור הזה, כן. זה בעצם, התפקיד שלך בעיניי הוא לתת מוטיבציה להגיע לשם. התפקיד של הסיפורים האלה, אוקיי? בעיניי, של הסיפור הזה והסיפורים האלה, בעיניי, זה לתת לי מוטיבציה בעצם ללכת ולחפש את זה. עכשיו, אני רואה את זה בשני פרטים. אני רואה את זה בחיים הגשמיים הרגילים, שזה בעצם ללכת אל המטרות, ללכת עד הסוף עם המטרות שלי. הצבתי מטרה, לך על זה, לא לסטות מהשביל, אוקיי? אז? עכשיו, זה צד אחד שאני רואה. ואני רואה גם את הצד השני, שהוא בעצם, זה בטל בעצם. מה בטל? אוקיי, אני בעצם צריך לא לראות את הצד הזה. ברגע שאני בחיפוש של בית המלך. איזה צד אתה לא צריך לראות? של השכל, של הגשמי, אוקיי? בוא, גשמי ורוחני, אוקיי? מה זה נקרא עבורך גשמי? עוד פעם אתה עם הדברים האלה, מה זה גשמי בכלל? מה זה נגיד נקרא גשמי? מה זה גשמי? תקשיב, לקרוא את הספר להיות עליהם זה גשמי או רוחני, אתה יכול להגיד רוחני, אבל מצד שני, אם אתה קורא את הספר, אתה לא מיישם אותו, אפשר להגיד שזה גשמי. לעומת זאת, אם אתה נגיד תייצר נעליים, ואת כל דבר שאתה חושב מייצר נעליים, אתה שואל לך, למה זה כך, אולי הפוך, למה זה כך, אולי הפוך, זאת נקרא יותר, זה נקרא רוחני. אתה מבין? השאלה, מי מחליט מה זה גשמי, מה זה רוחני בכלל? השאלה, כמה אתה נצמד לאמת, זה לא משנה באיזה תחום. אתה אומר למישהו, עכשיו אתה ניצא במסעדה, אתה אומר לו, אין, אני חייב, אני נגיד רוצה שתעשה לי את הבשר, נגיד מדיום, נגיד, והוא שם לך את זה מדיום ואל, ואתה רב איתו על זה. עכשיו, אם אתה נגיד, תשאל את עצמך בלב רגע, זה מחויב, זה לא מחויב, זה נקרא רוחני. אם אתה נגיד לעצמך, לא, זה מחויב, זה גשמי. מה זה רוחני וגשמי? זה בדברים האלה, זה לא בתיאוריות. אז מה השאלה? בדיוק. אתה בעצם אמרת מה שאני אמרתי. אז מה השאלה? אז יפה. אז השאלה היא בעצם, אני רואה את הגשמי, אבל אני חושב שאני גם צריך לראות את הרוחני. כי אם אני רואה רק את הגשמי ואני לא רואה את הרוחני, אז אני כאילו עושה חצי. גם אם אני הולך שם עד הסוף. גם אם אני הולך בגשמי עד הסוף, אז אני, ובלי לראות את הרוחני... אז זה לא עד הסוף, תגיד באופן יחסי עד הסוף. לא יודע, אי אפשר להגיד עד הסוף בלי משהו. אם זה בלי משהו, זה לא עד הסוף. אוקיי. אז בעצם... העין שכל הזה, המקום הזה, הבת מלך, שאני הולך אליה בעצם, זה גם כן, זה בעצם לצאת למסע מסוים, שאני לא מכיר את השפה שלו, אני לא מכיר אותו בכלל. לא, זה לא האמת. אתה לא מכיר את השפה שלו באופן מוחלט. זאת אומרת, אבל באופן יחסי, אתה כן מכיר את השפה שלו. באיזה כלים אני משתמש? אני משתמש בו את המכלים? כן, עובדה שבת המלך אמרה, לא אני נמצא בהר של זהב, במבצר של זהב, בהר של מרגליות. תראה, בסיפור מה מסופר? שהיא כתבה עם הדמעות שלה משהו על הממחתה והשאירה, נכון? וכתוב שכשהוא התעורר, הוא ראה את הממחתה, והוא לא יודע מה זה אומר, ואז לקחו את זה מול השמש וראו מה כתוב. נכון כתוב את זה? כן. יפה. זה אולי מרמז למה שאתה אמרת, שכאילו, היא דיברה איתו בשפת סתרים, שכאילו הוא לא הבין כלום, אבל הוא הבין שיש פה משהו, ואז הוא ניסה לבדוק, והוא ראה שיש פה איזה צופר. אז אולי האין שכל זה האין שכל עכשיו. אין שכל המוחלט הסופי? האין שכל המוחלט הסופי. אין מה לחשוב בכלל. אין שכל זה אין שכל, מה אתה רוצה ממנו? אני רוצה להבין מה זה אין שכל.
תקשיב, לא יראה לי אדם בחי. תחליט, מה אתה רוצה? אני רוצה להבין מה זה אין שכל. אבל לא יראה לי אדם בחי, אין אפשרות. לחוש מה זה אין שכל. אתה רוצה לטעום טעם? באופן יחסי, כשאתה לוקח, אם אתה מסתכל על דבר לא הגיוני, עד כדי כך שאתה כאילו מרגיש שאתה כבר לא יודע כלום, זה נקרא אין שכל. נגיד שיש משהו שאתה בטוח בו, אז אתה בטוח בהפך שלו, עד שאתה כבר לא יודע כלום כרגע. זה סוג של אין שכל. סוג של. אבל זה לא אין שכל המוחלט, אין שכל המוחלט זה על הכל במגע. אז כשאני חודר ואני מחפש את בת המלך, אני בעצם משתמש באותם הכלים שאני מתרגל אותם עם השכל. אין לך שום כלים אחרים. המשנה למלך, דרך אגב, זה נקרא השכל. אוקיי. החכם, המשנה למלך, זה השכל תמיד. אבל אני נכנס בעצם לשטחים... זה כאילו, תקשיב, המלך זה אין שכל. וגם זה לא נכון. המלך זה אין הבדל בין יש לאין. המלך זה אין שכל. אמרתי פה שני דברים. עכשיו, המלך הזה כאילו, מתוכו, אמר לבת מלך לכי מפה, שזה כאילו נקרא הפריד בין השכל לאין שכל. ואז המשנה למלך, שזה השכל, מחפש את עצמו, כאילו. הבת מלך זה בעצם הוא מחפש את עצמו, הוא מנסה להביא את עצמו, הוא מנסה לחזור לעצמו. זה כאילו כמו להגיד שהבת מלך חיפשה לחזור הביתה. המלך אמר לבת המלך לכי מפה, אז בת המלך ניסתה לחזור הביתה. אז כאילו, במקום להגיד, בת המלך ניסה לחזור הביתה, אמרו, המשנה למלך ניסה לחפש את בת המלך. אבל מהיבט מסוים, זה בעצם, זה אותו אחד, כי בת המלך והמשנה למלך זה אותו אחד, שניהם זה שכל. בשורה התחתונה תקשיב, אם אתה תרצה...